שכונת גינדי תל אביב זה למעשה שכונת המגורים האחרונה שנבנה במרכז תל אביב. היא נמצאת בין הרחובות חשמונאים, קרליבך ומנחם בגין. האזור כאן מתפתח ומשנה את צורתו לחלוטין. אם זה כל העניין של התחבורה הציבורית שמתפתחת כאן, של תחנות הרכבת הקלה שנבנות, התחנה הראשונה שנמצאת בשדרות יהודית, במרחק הליכה של כ-150 מטר, אפשר לתפוס רכבת לכל מקום. יש לנו את התחנה השנייה שנמצאת ממש בסמוך למתחם בצידו הדרום-מזרחי, ביחד עם מתחם יצחק שדה שמכיל 14 מגדלי משרדים. יש לנו פה הרבה מאוד אנשים שעוזבים את הדירות הגדולות שלהם, את הבתים הגדולים בפרברים, מגירים מהאזור של כפר סבא, הוד השרון, רעננה, רמת השרון. הבתים הגדולים פתאום ריקים, אין מה לעשות בערבים. לעומת זאת בשכונת גינדי תל אביב אנחנו נמצאים ממש בקרבה של שרונה, הבימה, סינמטק, רוטשילד. הכל במרחק הליכה, ממש במרחק הליכה של 150-300 מטר, אתה יכול ללכת לכל מרכז תרבות שהוא. האוכלוסייה השנייה שמגיעה לכאן זה המשפחות הצעירות בתל אביב, שרוצות להישאר בתל אביב, והאלטרנטיבה של לגדל שני ילדים בתל אביב זה פשוט לצאת מחוץ לתל אביב, כי אין לך באמת את המתקנים שמשפחה צריכה. בשכונת גינדי תל אביב יש למעלה מ-10 גני ילדים, בית ספר יסודי, מעונות יום, פארק רחב ידיים שנמצא מתחתנו, שאנחנו רואים אותו עכשיו. אחר הצהריים יש פה את הקאנטרי, כמו שציינתי מקודם, שלוקחים את הילדים לחוגים, או הפארק הזה עם שני גני שעשועים שהילדים יכולים לשחק בו. ובקיצור, יש פה הכל מהכל ממה שמשפחה צריכה. והחתך אוכלוסייה האחרון שמגיע לכאן זה המשקיעים. אנחנו רואים את האזור שהוא נמצא תחת בנייה מסיבית, ובנייה מאוד מאוד חזקה של משרדים ומסחר מסביב. הדבר הזה גורם לכך שהרבה מאוד אנשים מזהים את הפוטנציאל בתוך השכונה, מבינים שבטווח של 7 שנים הקרובות הולך להיבנות כאן אזור עסקים חדש, ממש ליד השכונה שלנו נבנה מתחם יצחק שדה, שהוא עם כ-14 מגדלי משרדים, וכל האזור של המער הצפוני והאזור של דרום הקריה מכניס לפה הרבה מאוד מקומות עבודה, ביניהם גם כן פייסבוק וגוגל ואמזון שעתידה להיכנס פה לאזור, מביאים פה אוכלוסייה שרוצה לגור כאן. המשקיעים מזהים את העניין הזה, מזהים שהשכונה עם הזמן רק תלך ותעלה את ערכה. יש כאן את כל סוגי הדירות, זה מה שמדהים בשכונה. השכונה מכילה את כל חתך הדירות שתרצו, אם זה דירות שני חדרים, שלושה חדרים, ארבעה חדרים, חמישה חדרים, מיני פנטאוזים, יש פה הכל. כל מה שתרצה וכל מה שתחלום תוכל למצוא כאן.